במעצר מנהלי, כמו טרוריסט, היה לו מנדט אחד, זה כל מה שהוא קיבל, היה לי משחק שם, וחברי סיעת היו יוצאים מן המליאה, זה הפגנתיות, זה היה לדברים מגיעים. מאיר חגיגה, נשיא בית המשפט העליון, מה הוא כתב? על מפלגת הוא בא מהאקס, זה לא הסטייק והשמאלנים, מפא"י, הם מדברים על תנועה למרות שבאוניברסיטה היהודית, ציבור שתמך בליכוד, שתומך בליכוד, מה היה פה? לא יצא הרבה כאן. מנחם בגין ב-72 הוא מדבר על שוויון זכויות, הערבים, ז'בוטינסקי כתב בכל קבינט שבו ישמש יהודי כראש ממשלה, יהיה סגן ראש הממשלה הערבי, וכן להבין אנחנו במלחמה למעלה מ100 שנה פועלים חלקים גדולים מהערבים מסביבנו, לפעמים גם בתוכנו, ובכל זאת יש פה ציבור ערבי שצריך להתייחס אליו באזרח שווה זכויות. לא כל אדם בגלל שהוא ערבי צריך להיות לאויב, זה משהו שנשמע מתוך הכהניזם. חשוב שאנחנו נתייחס אליו, לא נמשיך עם תמר בונגר שלפני ימים מלא שבעצם ממשלת היפוך ממסרי הכהניזם בעוצמה יהודית, ספרים שהפכו לי ככהניסטים בליכוד, במיוחד יריב לוין שהתגלה כתהליסט בחריפה, נראה שנוביל שולחן הממשלה, בסדר הפרדה בין יהודים וערבים ביישובים שבהם גרים ביחד, שאומר שצריך שופטים שיביאו לזה, והמילה מזעזעת, הממשלה לידו. חייבים מאוד בעד שיתוף פעולה עם ערבים, מנסור עבאס, וגם הוא היה חלק מהניסיון אני מאוד התרשמתי מהקו מאוד מתאים שהציג מנסור עבאס. נתניהו מסביר למנסור עבאס, אנחנו נצליח לתת לך הישגים חסרי תקדים ולהכשיר את רע"מ גם בציבור הישראלי. יש רק הבדל אחד. אני החלטתי לבנימין נתניהו, שנים רבות, הוא הפך את אורו באופן טוטלי. אינטרסים צרים מאוד כדי לחלץ ראש ממשלה ממשלה. יום יבוא, טוב יהיה מבטיח לך, לחבק אותך אבוא והכל אשיח לך. לשירת התקווה אני שמחה להזמין את ערן מרגלית. כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה
יודע שהכסף משמש לטרור, ומסרב פעם אחר פעם לאמצע את אנשי הביטחון לחסל את ראשי חמאס, זו לא קונספציה. כאשר האנשים הקרובים ביותר לנתניהו מקבלים בדיוק כמו חמאס כסף לקטר כדי להנדס את התודעה של אזרחי ישראל, כדי לחבל בשלום האסטרטגי עם מצרים, כדי לטרפד עסקאות חטופים, זו לא קונספציה, זו בגידה בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. כאשר נתניהו לא מפטר אותם ודואג לשים בראשות השב"כ ובתפקיד סגנו מי שאמונים על החקירה אנשים מקורבים אליו, זו לא קונספציה. ולכל הפחות חשד לתמיכה בבגידה בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. כאשר נתניהו בוחר לעבוד עם קטר וטורקיה, פטרוניות החמאס, גם אחרי הטבח, זו לא קונספציה. זו בגידה בביטחון הלאומי שמביאה לכך שגם היום חמאס שולט בעזה. כאשר בוחרים לשלב ב' בעזה בלי רני קבילי, בלי פירוז החמאס בנשק, ועם קטר וטורקיה שמועצת השלום ומועצת השלום, זו לא קונספציה להמשך מימוש אידיאולוגיית חמאס נכס והבטחת מלחמת נצח, בדיוק כמו שהג'יהאדיסטים רוצים. זו לא קונספציה, זו תפיסת ביטחון שכולה פגיעה בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. אז לא ידבר איתנו על קונספציה. בכל המהלכים שלה, גם הצבאיים וגם המשפטיים, מוכיחה ממשלת חמאס ונכס שהיא רוצה את ישראל דיקטטורה ג'יהאדיסטית. אבל אנחנו כאן, ואנחנו נבטיח שישראל תהיה בטוחה, ישראל תהיה משגשגת, תהיה שוויונית, ישראל תהיה כאן. ערב טוב, שבוע טוב לאנשים שאכפת להם. אנחנו צופים בהערכה בעם האיראני שמתקומם נגד משטר האייתולות. הכרחי שלא נתבלבל, על מדינת ישראל אין איום קיומי חיצוני אלא איום קיומי פנימי. ממשלת המשיחיים המשתמטים והמושחתים היא שהביאה עלינו את טבח ה-7 באוקטובר, היא שמסכנת את עצם קיום המדינה. בן גביר מסתכל על איך המשטר באיראן מטפל שם במפגינים ומקנא, ואנחנו לא ניתן. ראש הממשלה נאחז בכיסאו כי הוא פוחד מסוף כהונתו שמשמעותה הקמת ועדת חקירה ממלכתית. אני בטוח שהוועדה כשתקום, והיא תקום, תמצא אותו אחראי על למחדל החמור בתולדותינו, מעל אלה שכבר לקחו אחריות והתפטרו, הרמטכ"ל, ראש אמ"ן, ראש השב"כ והמפקדים האחרים. מאחר שנתניהו וקואליציית הטבח שלו עושים כמיטב יכולתם למנוע את הקמת הוועדה, החלטתי להציב בפני הציבור כמה שאלות אותן הוועדה אמורה לשאול ותשאל. 1. מתי החליט נתניהו שחמאס נכס בראשות נטל ולממנו במיליארדי דולרים